מסורת אבות ויקחת אם היו משוש דרכה וליבה, דרכה וידיה וליבה. אמונה להשכיל אל... אנחנו צריכים לנקות כל פעם. פת לאורחים, אני רואה צדקה. כן, אמונה להשכיל אל דל פת לאורחים, צדקה, לעניים, עזרה לנרפאים, עזרה לנרפאים. עטרת בעלה, מה זה? הנעלה חיים כהן ז"ל. כן, כן. אשת אשר מנוחתו כבוד בעיר פטרבורג ברוסיה. מרת מלכה כהן בת רבי אליעזר משה משה בש מבריסק, דליטה. נולדה שנת זה וזה, נפטרה ב-11 פעם.